מתחילים? שומעים טוב? מה? תודה. אולי נוותר על הרמקול הזה? שומעים? יותר טוב. שלום לכולם. אני חייב להגיד זכות בשביל להיות פה היום. הייתי רוצה ברשותכם, שומעים טוב עם הרמקול? אז מה עושים? למעלה? לא אני אחראי לסדר את זה. טוב. אנחנו ננסה טיפה להבין קצת את מה שקוראים במרכאות המצב. שהרי היות והמאורעות האלה חוזרים, הולכים ונשמעים, ולא פעם ראשונה, כנראה גם לא אחרונה. אז כדאי אולי קצת יותר להבין מה צריך להיות היחס שלנו לכל הנושא. אני מרגיש ממש חובה לפתוח בדברים מאחת השבתות שהיינו פה בסדרות. זה היה בשבת בעלותך לפני כמה שנים, אני לא זוכר מתי זה היה, והיינו פה בשבת הרב חנן פורת זצ"ל, והוא אכל איתנו באחד מבתי הספר שבהם היינו, והוא אמר את הדברים הבאים, ואני חושב שהדברים האלה חשובים מאוד. הם נאמרו פה בסדרות, כמדומני אפילו שפעם האחרונה שנפגשנו היה פה בסדרות, במגדל, אם אני זוכר, ואני חושב שבאמת זאת נקודת המוצא לכל היחס העקרוני שלנו לנושא, למרות שזה לא עיקר הסוגיה שאנחנו רוצים לברר היום. אז באותה שבת, בסוף פרשת בעלותך, אומרת התורה כידוע, לאחר שמריה מדברת לשון הרע על משה, אומרת התורה, וענן שר מעל האוהל, והנה מרים מצורעת כשלג, ויפן אהרון אל מרים, והנה מצורעת. אם כן, מרים אחרי דיבורה לשון הרע על משה, מצורעת. ואז פונה אהרון למשה, ואומר לו את שני הפסוקים הבאים. ויאמר אהרון אל משה, בי אדוני, אל נא תשת עלינו חטאת, אשר נועלנו ואשר חטאנו. פשט הפסוק, נכון שאנחנו חטאנו, דיברנו עליך לשון הרע מרים ואני, אומר אהרון למשה, אבל אל תהיה זה שבגללו אתה משית עלינו את העונש, אל נתשת עלינו חטאת, אשר נועלנו, אשר חטאנו, אשר נועלנו מלשון טעינו, ואשר חטאנו. ואז מופיע פסוק קצת קשה, אל נא תהי כמת, אשר בצאתו מרחם עמו, ויאכל חצי בשרו. אומרים רוב המפרשים, אל נא תהיה מרים כמו מתה בעיניך, שהרי אדם מצורע, שא' הוא מצורע וב' הוא יוצא מחוץ למחנה, והרי האדם הוא יצור חברתי, אז ברגע שהוא צריך להיות בדד ישן מחוץ למחנה, אני מתנצל על הכל, כנראה כבר נגמר לי היום, אז הוא חשוב כמת. אז אל נא תהיה מרים שהיא מצורעת, יושבת בדד מחוץ למחנה, אל תהי בעיניך, תהיה היא בעיניך, כמו מת, אשר בצאתו מרחם אמו, כשהיא יצאה מהרחם, כשהיא נולדה, היא הייתה חיה, ועכשיו נאכל חצי בשרה, אמנם היא לא מתה, היא חיה, אבל היא חיה מצורעת, ולכן היא מתה מהצד הזה שנאכל חצי בשרה, כמתה שנאכל חצי בשרה, מפני שהיא מצורעת ויושבת בדד מחוץ לחברה. זה פשט הפסוק לפי רוב המפרשים. אבל אמר הרב חנן באותה שבת, שהרשב"ם לפנינו מקום מספר 2, לא מסביר ככה, אלא פסוק י"ב, אל נא תהי כמת, אומר הרשב"ם, אל נא תהיה אתה בעצמך כמת. זאת אומרת, אהרון לא פונה למשה ואומר לו, אל תהיה מרים בעיניך כמתה, אלא אל תהיה אתה כמו מת. למה משה כמו מת? הרי לכאורה מי שמצורע זה היא. הוא לא מצורע.
אל נא תהיה אתה בעצמך כמת. ואיך, איך משה רבנו הוא כמת? אשר נולד בצאתו, מי שהוא נולד ממאב, מרחם אמו של אחיו, שהוא חי, הרי נאכל חצי בשרו של חי, כבר נסביר. כלומר, מאחר שנולדה, תודה רבה, מאחר שנולדה מרים מרחם אמו של משה, זאת אומרת, היות ואתה משה ומרים אחותך, יצאתם מאותו רחם, השניכם בעצם שני חלקים של שלם אחד. ולכן כשחצי אחד מהשלם, מרים, נאכל חצי בשרה, זה אומר שבעצם נאכל חצי בשרך, כי אתה והיא, זה שני חלקים של אותו שלם. לכן אל נא תהיה אתה כמו מת. כי הרי שניכם יצאתם מאותה רחם, וברגע שנאכל חצי מהרחם, כלומר מרים, אז מיד זה מקרין על החצי השני, אז גם נאכל החצי שלך, ויאכל חצי בשרו, חצי בשרו שלך, חצי בשרך שלך. ולכן אומר בעצם אהרון למשה, זה לא שמרים מצורעת, אלא אתה מצורע. כי אם מרים מצורעת, זה אומר שאתה מצורע. אם מרים סובלת, זה אומר שאתה סובל. אמר אז הרב חנן, כשבאים לסדרות וכדומה, כשבאים לתל אביב וכדומה, אבל ודאי בעיקר לסדרות, זה המקום שכבר 12 שנה ויותר עומד בגבורה במלחמה הזו. כשאנחנו באים לסדרות, אז יש לפעמים איזה ביטוי כזה, באנו לחזק, באנו להתחזק, באנו לחזק ויצאנו מחוזקים. אתם מכירים את הביטויים האלה, נכון? אמר רב חנן, לא זה היחס. היחס הוא שאם יש חלק מעם ישראל שנאכל חצי בשרו, זה אומר שנאכל חצי בשרים. אז לא באנו לחזק ולא באנו להתחזק, באנו להרגיש שאנחנו סובלים, שאנחנו מיוסרים, שאנחנו נאכל חצי בשרנו. ועד שאנחנו לא מגיעים לא רק לתודעה הזו ברמת ההכרה השכלית, אלא להרגשה הזו ברמה הנפשית, אז כנראה שאנחנו עוד לא הגענו למקום שצריך להגיע. עד כדי כך, לאן זה מגיע? אם אפשר להוסיף קצת יותר על זה, אומר הרב בורות הקודש, בכרך ג' פסקה שנקראת צדיק לרבים, אומר הרב, כל מה שהאדם מתעלה יותר בצורתו הרוחנית, ללשוננו היום אפשר לומר, ככל שהאדם יותר מתפתח מבחינה תורנית, ככל שהאדם יותר תורני, עכשיו את המשפט הזה אפשר להמשיך בהרבה צורות, ככל שאני נעשה יותר תורני, אז מה הברומטר, מה קריטריון, איך אני יודע שבאמת נעשיתי יותר תורני? אפשר את המשפט הזה להמשיך בהרבה אופנים. למשל, כשם שאני נעשה יותר תורני, אני יותר מקפיד על קיום מצוות. אני יותר מקפיד על לימוד תורה, בעומק, ברוחב, בהספק, בזמן. אני יותר מתכוון בברכת המזון. אני יותר מתפלל בקברי צדיקים. אני טובל יותר פעמים במקווה. נכון, אנחנו מכירים את כל החשבונות האלה. אבל הרב לא מסיים ככה את המשפט. כל הדברים שאמרנו עכשיו חשובים מאוד. אבל כנראה יש דבר שהוא היסוד של הכל והמרכז של הכל. אומר הרב, כל מה שאדם מתעלה יותר בצורתו הרוחנית, מרגישו יותר את הערך הגדול של הרבים. אם אדם רוצה לבחון את עצמו, לבדוק את עצמו, האם הוא באמת יותר תורני, יותר אלוהי, יבדוק את עצמו בדבר אחד מרכזי שהוא יסוד הכל. האם הוא לא רק יותר כללי במובן של התודעה ושל ההבנה, אלא האם הוא מרגיש את הכלליות הזו. האם כשנאכל חצי בשרו של מישהו אחד, הוא מרגיש שנאכל חצי בשרו שלו? האם כשחלק מעם ישראל נמצא במצב של קושי, קוראים לזה היום אנשי הדרום בעיקר, האם אני מרגיש שאני בקושי? זאת השאלה. לכן כל מה שאדם מתעלה יותר בצורתו הרוחנית, המילה החשובה פה היא מרגיש. כי לתת על זה שיעור כולנו יודעים, לא רק אני. אבל להרגיש, באמת להרגיש, לעבור מהמוח ללב, לעבור מתודעה שכלית לנפש מרגישה, זה מאוד מסובך. כל אחד מאיתנו יודע שאחד הקשיים הכי גדולים שלנו בחיים, זה שלא כל מה שאנחנו יודעים בשכל, חי בלב. ולא כל מה שהוא חי בלב, יוצא לפועל במציאות במעשים. לכן איך אנחנו מתרגמים בלב ובמעשה את מה שאנחנו יודעים בשכל?
זה לא דבר פשוט. לכן אומר הרב, כל מה שאדם מתעלה יותר בצורתו הרוחנית, מרגישו יותר את הערך הגדול של הרמי. ואז הציבור מתחיל להיות חי בתוכיותו. איך ציבור חי בתוכנו? איך אנחנו מרגישים, חווים את זה שכלל ישראל זה אנחנו, ואנחנו זה כלל ישראל? איך באמת אנחנו מרגישים שנאכל חצי בשרו ולא נהיים כמתים? זאת השאלה. אני מסכים שלפתח את עולם ההרגשה, הנפש, יש כידוע שני מסלולים, איך לבנות את הלב, או מלמעלה למטה, זאת אומרת, מהפנים אל החוץ, מהסיבה לתוצאה, זאת אומרת, או אחרי הדעות יימשכו הלבבות, לא מתוך הבנה וידיעה, שכלית, לאט לאט מחלחל בנפש, או מלמטה למעלה, מהחוץ פנימה, מהתוצאה לסיבה, או אחרי המעשים, אחרי הפעולות יימשכו הלבבות. אבל אין ספק שעיקר ענייננו זה להרגיש. ורק מהבחינה הזו, רק מהבחינה הזו, טוב שנפלו טילים בירושלים ובתל אביב. חס ושלום שאף אחד לא ייפגע. אבל טוב שאנחנו קצת, לא כמו אנשי שדרות, והדרום בכלל, טוב שאנחנו קצת מרגישים. השבוע באחד השיעורים, שיעור לבנות, דיברנו מה שדיברנו. מחוץ לכיתה או לאולם, היה שם מישהו שפתאום התחיל לעבוד עם איזושהי מקדחה. אני ככה, שמענו את הרעש, והייתי על במה כזאת, אני קלטתי, ואני רואה פתאום כמה בנות מתכווצות על הכיסא, ואחת אפילו התחילה לבכות. עצרתי את השיעור, התחלתי לשאול, איפה את? אשקלון. איפה את? אשדוד. איפה את? גן יבנה. וכול הזה הדרך. פניתי לשאר הכיתה, לשאר הבנות, אותי אתם רואות? אתם מרגישות? סך הכל זה היה רעש של איזה מקדחה, מברגה. הם היו בטוחים שזאת הזקה. באמת התקפצו בכיסא. אז לפעמים אחרי המעשים נמשכים הלבבות, וטוב שאנחנו קצת מרגישים. אבל מה שאנחנו צריכים לפתח בעיקר, אמר הרב חנן, זה באמת לא להיות כמו מתים. וסיפרו לי כשהגעתי לכאן, גם שמעתי קצת בטלפון לפני, שברוך השם הגיעו לפה לא מעט אנשים בשבוע האחרון. חלקם יותר נוסעים בתפקידי ציבור וחלקם עם חבד ישראל, וזה דבר חשוב מאוד, זה דבר גדול מאוד. באנו להרגיש. לא באנו לחזק ולא באנו להתחזק. באנו להיות החצי השני של הבשר. זהו. את זה אז אמר רב חנן. אני זוכר אחת השבתות האחרות שהיינו פה, הייתה השבת של 60 הקסאמים, אני לא זוכר את השבת הזאת הייתה. זוכרים את זה? לא הייתם פה אז. לא, הייתה איזה שבת של 60 קסאמים ושבת בסדרות. וואו. מצבע אדום לצבע אדום לצבע אדום לצבע אדום. בלי הפסקה. הרגשנו. התחלנו קצת להרגיש. לכן כל מה שאדם מתעלה יותר בצורתו הרוחנית מרגישו יותר את הערך הגדול של הרבים. הציבור מתחיל להיות חי בתוכיותו, בלבבו ועומק רצונו, הוא מרגיש את הצרכים הרבים של הציבור. מרגיש פעם שנייה, בפסקה הזאת עוד מעט תהיה פעם שלישית, את גודל הערך של החיים המפעמים בכללות הציבור. והוא עומד כולו, הציבור, לעיני רוחו ועיני רוחו של האדם הגדול הזה, שמרגיש את הציבור, כדמות חטיבה אחת. הוא מרגיש את המציאות הממשית של הציבור. איך אפשר להרגיש ממשיות של ציבור? הרי ציבור זה לא ממשות. ציבור זה רעיון, ציבור זה ערך. איך אפשר להרגיש ממשות? אם הרב אומר את זה, כנראה הוא היה במקום הרוחני הזה. ואז הוא מתמלא אליו אהבה וכבוד אין קץ. ואז הרי הוא מתעלה להיות מנהיג ציבורי אידיאלי. הקריטריון המרכזי למנהיג ציבורי אידיאלי זה לא אם הוא אדם פיקח או חריזמטי וכדומה. אלא אם הוא מסוגל לפתח בתוכו הרגשת הציבור. בחלק מהתדרים ברדיו, יש בכל רגע במשך 24 שעות יש אזעקה באיזשהו מקום, אז חלק אומרים יש אזעקה וחלק משמיעים אזעקה. טוב, אפשר להתווכח על זה, מה זה עושה לילדים, חרדות, לא חרדות, אבל ודאי שזה מטלטל, זה מזעזע. זה גורם להרגיש. ואז הרי הוא מתעלה להיות מנהיג ציבורי אידיאלי, מחשבותיו מתקדשות בקדושת הרבים, ומוסרו מתעלה להיות צדיק לרבים,
ואור נשמתו מתחילה להאיר בקדושת אורו של משיח. אורו של משיח להיות אישיות שמוארת מאורו של משיח, וזה זה תלוי. אז אני חושב כפתיחה לכל הסוגיה הזאת בכלל, איך מתמודדים עם מה שקורה, קודם כל כולנו מרגישים או אמורים להרגיש את אותו דבר. ככה זה אמור להיות, ככה זה צריך להיות, ואם לא, את צריך לעבוד על זה. זה עיקר העבודה. איך אנחנו מרגישים ולא כמתים, לא נהיים כמתים, שנאכל באמת חצי בשרנו. אז מהמקום הזה אני הגעתי מירושלים, או את האמת מיבנה כרגע, כל הארץ חזית, הייתי היום בבית שמש, פאק, פתאום נפל בבית שמש. אז ברוך השם, נקווה שכולנו מרגישים, אתם ודאי, אולי אני גם, אני לא יודע, הלוואי, תפללו עליי, שכולנו באמת נזכה להיות מרגישים שאנחנו יצאנו מאותו רחם. אנחנו אחד, אין פה שניים. אבל הנקודה היותר מרכזית שרציתי להתמקד בה היום, זאת נקודת היחס הבסיסית מבחינתנו קודם כל, אבל הנקודה המרכזית שרציתי להתעכב עליה היום, זה איך באמת אנחנו צריכים להגיב לאויב שנמצא לא רחוק מפה, ולא רק לאויב הזה, אלא בכלל לאויבי ישראל, באיזה לבושים הוא מתלבש, איך אנחנו צריכים להגיב אליו, ומה שורש הוויכוח, מה שורש המאבק. אז בספר תהילים בפרק קוף למדי, שאנחנו נוהגים לומר אותו בשבת בתפילה בבוקר, הללויה, הללו עבדי השם, הללו שם השם וכו', בהמשך הפרק נאמר כך, מקור 4, שיקה גויים רבים והרג מלכים עצומים, לסיחון מלך האמורי ולאוג מלך הבשן ולכל ממלכות כנען, ונתן ארצם נחלה נחלה לישראל עמו, אדוני שמך לעולם, אדוני זכרך לדור ודור. בואו נתחיל רגע ברשותכם בפסוק השני, פסוק י' א', וסיחון מלך האמורי ולאוג מלך הבשן ולכל ממלכות כנען. דוד המלך בפרק הזה לכאורה מסכם את כל המלחמות שאנחנו בפעם הראשונה בכניסה לארץ הראשונה עברנו בעצם שני סוגי מלחמות. מלחמה אחת מעבר לירדן מצד המזרחי, מלחמות אחרות, סוג מלחמה שני, מעבר לירדן מצד המערבי, מה שקוראים מזרחית לירדן, מערבית לירדן. והנה תמוע, כשדוד המלך מנסה לסכם את המלחמות שעברנו במזרח, אז הוא מפרט מול מי נלחמנו. מול מי נלחמנו? מול סיחון, מול אוג. לסיחון מלך האמורי ולאוג מלך הבשן. כן, כאן דוד המלך מפרט. אבל כשדוד המלך רוצה לספר לנו מול מי נלחמנו בעבר ירדן המערבי, פה הוא לא מפרט את 31 המלכים שמפרט יהושע למשל בפרק י"ב בספר יהושע. הוא לא מפרט מלך גזר, מלך לחיש, מלך עברון, מלך ירושלים, מלך יפיע, מלך תרצה וכו'. הוא לא מפרט את כולם. אז דוד המלך, ממה נפשך? אם אתה רוצה לפרט מול מי נלחמנו, תיתן פסוק עם רשימה של 31 מלכים. תכתוב לסיחון מלך האמורי, הוא לא מלך הבשן, ותתחיל לפרט את כל 31 המלכים, מלכי כנען. ואם אתה בספר מכליל ואומר לכל ממלכות כנען, אז תגיד גם ברשע. למלכי האמורי ולכל ממלכות כנען. אם כן, למה דוד המלך מפרט ברשע את סיחון ואת אוב ומכליל בספה את כל ממלכות כנען? יותר מזה, וכי דוד המלך חס ושלום יבזבז דיו בספר תהילים וייתן לנו רשימה עיתונאית מול מי נלחמנו? את זה אפשר לקרוא בעיתון, לא צריך בשביל זה את ספר תהילים. אלא ברור, כמו שאומר המדרש בתחילת ספר תהילים, כל מה שמסופר בספר הזה הוא נבואה שנמצאה לדורות. דוד המלך דיבר לדורו ולדורות, לפרט ישראל ולכלל ישראל. כך אומר אחד המדרשים בפתיחת ספר תהילים. לכן ברור שנבואה שנמצאה לדורות נכתבה. לכן אומר הרב, כאן בעולת ראייה, ששלושת הביטויים האלה, סיחון, אוג, כל המלכות כנען, זה לא איזה סקירה היסטורית מול מי נלחמנו אז. אלא יש כאן שלושה סוגי מלחמות, שלושה בתי אב, שלושה אבות טיפוס של מאבקים שבין ישראל לאומות העולם. אב טיפוס אחד נקרא סיחון, מלך האמורי, אב טיפוס שני נקרא אוג מלך הבשן, אב טיפוס שלישי נקרא כל ממלכות כנען. מה הם שלושת אבות הטיפוס? איזה שלושה סוגי מאבקים?
אז בואו נתחיל. מקור 5, אומר הרב, הגבורה שהיא אומרת למופת, היא מצטיינת בשלושה אופנים. יש שלושה ממדי גבורה, וממילא שלושה סוגי מאבק, וממילא שלושה סוגי מלחמה, שהאויב רוצה להתגבר עלינו, לגבור עלינו, בממד מסוים, ואנחנו צריכים לעמוד מול הממד הזה ולגבור עליו באותו ממד. האחת, גבורה מסוג אחד, האחת היא הגבורה הנפשית. אני, עד כמה שאני זוכר את עצמי, זוכר בשנים האחרונות, לא, זאת לא הפעם הראשונה שאנחנו לומדים פה בסדרות הפסקה, אם אני זוכר נכון. כי כמו שאמרנו, קוראים לזה היום סבבים, נכון? אז אנחנו כבר לא בסבב הראשון, כנראה גם לא באחרון. האחת היא הגבורה הנפשית. ממד אחד של גבורה הוא ממד גבורת הנפש. שכחתי לחבות סליחה. ממד גבורת הנפש. וגבורת הנפש הזו באה לידי ביטוי במלחמה על הנפש. כלומר, יש סוג אויב אחד שהוא נלחם על הנפש שלנו. קוראים לזה היום על החוסן הנפשי. קוראים לזה היום נפגעי חרדה. בואו נקרא כמה משפטים. האחת היא הגבורה הנפשית, ובנידון של מלך עז וקשה, היא מתבלטת אם הוא פראי בתכונותיו האכזריות, שאז קשה מאוד לעמוד נגדו. תכף אולי נמשיך למשפטים, בואו קודם כל נפצח את המשפט הזה. יש אויב שיודע שהוא לא מאיים עלינו כעם, כמדינה בארצנו, הוא לא מאיים עלינו קיומי. הוא לא אויב חד ושלום שיכול להשמיד את מדינת ישראל. אז איפה הוא יחפש לפגוע בנו? בחוליה החלשה, בבטן הרכה. איפה יש פגיעה יותר עמוקה מאשר בגוף, מצד האמת? בנפש. את מי נחפש בנפש? את מי או במי אפשר לפגוע בממד הנפשי? כלומר, על מי אפשר להטיל אימה, פחד, חרדה וכו'. על מי? על האוכלוסייה, על הנשים והילדים. כמו שאתה אומר בצדק. והוא ילחם על מה שקוראים עורף. רק הוא שכח שאנחנו עם קשה עורף. יש לנו עורף קשה, ברוך השם, עורף חזק. בכל אופן, הוא רוצה למוטט אותנו נפשית. ולכן הוא יחפש האויב הזה, את הבטן הרכה של הנפש, כדי להרער לנו את הביטחון. כדי ליצור אצלנו, אם אפשר לומר, אנדרלמוסיה רגשית. ליצור אצלנו באמת חרדות. להיות אנשים מפוחדים, חרדים, מאוימים. האויב מעזה, לא רחוק מפה, אין לו יכולת קיומית, חס ושלום, לאיים על ישראל, על מדינת ישראל. הוא יודע ששם אין לו סיכוי, אין לו את היכולות. אז הוא מחפש לפגוע בנו, בנקודה שבה הוא יכול לפגוע. והנקודה היא חוסן נפשי. איך הוא יעשה את זה? א', הוא יחפש את הבטן הרכה של הנפש, כמו שאמרנו, אוכלוסייה, עורף, ילדים, נשים. ב', הוא יתנהג בפראות ובאכזריות, בלי גבולות גזרה, בלי מסגרת, אין כללים, ככל שהוא יותר פראי, ככל שהוא יותר אכזרי, זה מטיל יותר חרדה, יותר פחד, יותר אימה. תסלחו לי על הדוגמה, השם יקום דמה. הוא יתפוס שני חיילים ברמלה, ישחוט אותם בידיים, ואחרי זה יראה לכל העולם את הידיים מגועלות בדם. ככל שהוא יותר פראי, ככל שהוא יותר אכזרי, ככל שהוא חסר גבולות, ככל שהוא יותר חייתי, ככל שהוא פחות אנושי, ככל שהוא יותר פרא אדם, פרא לפני שהוא אדם, כך הוא לכאורה יכול להצליח במה שהוא רוצה. הוא רוצה לעשות אותנו חרדתיים. הוא בטוח שהוא ניצח, בעצם זה שיש אזעקה בתל אביב, ואנשים נשכבים על הרצפה בנתיבי איילון, ושמים את הידיים על הראש. אומר, אם אני הבאתי את היהודים מתל אביב, נשכב על הרצפה עם ידיים על הראש, ניצחתי. הוא לא יודע האויב הזה, שא', אנחנו עם קשי עורף ברוך השם, וב', שאנחנו שומעים לפיקוד העורף, שאמר לנו לשמור על העורף, כי אנחנו עם קשי עורף. זה לא קשור לפחד בכלל. הנה, אתם ההוכחה, פה ההוכחה. הגעתי עכשיו מיבנה, משיעור. שאלתי בתמימותי אתמול בלילה את זה שארגן את השיעור. תגיד, המצב ביבנה, אנשים יוצאים מהבית, אנשים באים.
אתה יודע מה, אני לא יודע, אני מקווה שכן, לא יומן כי סופר. עוד פעם משפט שאסור לי להגיד אותו, באתי לחזק, יצאתי מחוזן, כן, לא, לא באתי לחזק, באתי להרגיש. לא יומן, לא יומן. אין פחד, אין אימה, חרדה, ביטחון. לנהוג במנהגי הביטחון, כפי שמצווה פיקוד העורף, וזה מציל חיים, והפעם הזאת אנחנו ראינו כמה זה מציל חיים, ודאי שצריך לעשות. אנחנו לא שעננים. אבל מצד שני, אנחנו, יש לנו חוסן נפשי. אני קורא שוב את המשפט הזה. האחת היא הגבורה הנפשית, ובנידון של מלך אז, אז אני קראת עזה, כי יש בה עזות, יש בה חייתיות, ובנידון של מלך אז וקשה היא מתבלטת אם הוא פראי בתכונותיו האכזריות, שאז קשה מאוד לעמוד נגדו, כי באמת הוא מפחיד, כי באמת הוא מאיים. איך זה קשור לסיחון? אומרת הגמרא, למה סיחון נקרא סיחון? מלשון מה? מה זאת המילה הזאת סיחון? סיחון מלך האמורי, מה זה סיחון הזה? אומר הרב, על סיחון נאמר שדומה לשיח במדבר. שיח זה חמור בר לפי אחת הדעות, ודומה לערוד במדבר, גם ערוד לפי אחת הדעות זה חמור בר. זאת אומרת, סיחון נקרא סיחון, כי הוא כמו חמור בר שחי פרא במדבר. מה התכונה של חמור בר? חזר אמור, חמור בר שהוא פראי, שהוא אכזרי. אבל קודם כל באופן כללי, מה התכונה של חיה מדברית, שחיה בר, חיה במדבר, בניגוד למשל לחיה מבויתת, או לחיה שחיה בגן חיות? חיה מדברית אין לה כללים, אין לה גבולות, אין לה מסגרת, הכל אפשרי, הכל אפקר. היא פשוט פראית, היא אכזרית. כי זה מה שמאפשר לה לשרוד, לחיות. סיחון, מלך האמורי נקרא סיחון, כי הוא היה פראי. המלחמה נגדו הייתה מלחמה פראית אכזרית, נגד הנפש, הוא רצה למוטט אותנו פשוט, וצריך לשמוע שם את הסוגיה, איך בדיוק זה בא לידי ביטוי בפסוקים, ובמה שחזל אמרו על אותה מלחמה. לכן על סיחון נאמר שדומה לשיח במדבר ודומה לערוד במדבר, היינו, הגבורה הנפשית הפראית, שאין לה גבול בתוכן התפרצותה. ולכן סליחה עוד פעם שאני מזעזע את המשכם התאורה. ולכן אותה פראיות, אותה חייתיות, אותה אכזריות, באמצע הרחוב, תוציא להורג במשפט שדה, אתמול בלילה, שישה אנשים שחושדים בהם כמשתפי פעולה, מול ילדים ונשים, ואחר כך תגרור אותם, תקשור אותם לאופנועים, ותגרור אותם ברחובות עזה, ותעלה את זה ליוטיוב, כדי שאנחנו נראה את זה, נפחד, נתמרר, זה בדיוק מה שהם רוצים, ליצור אצלנו פחד, נפגעי חרדה. איך אומרים בתקשורת? רק נפגעי חרדה. מה זה רק? זה מה שהם רוצים, זה מה שהם יכולים. לא רוצה להגיד משפט הזוי, אבל הוא נכון מבחינה מסוימת. פחות מעניין אותם הרוגים, פחות מעניין אותם 1,600 תביעות נכון אתמול בלילה למס רכוש. זה פחות מעניין אותם, יותר מעניין אותם שאנחנו נהיה בלחץ. זה מה שמעניין אותם. ולכן אומר הרב, וזהו הכוח המציל למה? שהשתמשו בו רשעי עולם הקדמוני. אותה אכזריות, אותה פראיות, אותו חוסר גבול, כדי למוטט נפשית את האויב. למשל, בייחוד כמו נבוכדנצר, שאומרת עליו הגמרא, שאכל ארנב החיה. נבוכדנצר היה אוכל ארנבות חיות. יצא לי לדבר על זה כמה פעמים השבוע. בשיעורים לנשים, לא משנה באיזה גיל, כשהן שומעות את המשפט הזה, שנבוכדנצר אכל ארנבות חיות, הפנים מתכווצות וזזים באי נוחות על הכיסא. אמרתי להם, אם זה מה שקורה לכם, אז נבוכדנצר ניצח, זה בדיוק מה שהוא רוצה. ברור שאנחנו עדינים ורגישים, וזה מקבץ לנו את הנפש, אנחנו שומעים דבר כזה. אבל זה בדיוק, בדיוק מפני זה נבוכדנצר אכל ארנבות חיות. א', להשריש בתוכו אכזריות ופראיות, ב', אף על פי שהגמרא אומרת שהוא רצה שלא ידעו מזה, אבל עובדה שזה כתוב בגמרא, הוא רצה שהאויבים שלא ידעו עד כמה הוא אכזרי, עד כמה הוא פראי, כדי שזה ייצור באמת אצלנו איזה טראומה ברמה הנפשית. ולכן בייחוד כמו נבוכדנצר שאכל ארנב החיה, כדי להשריש בקרבו את מידת העריצות והאכזריות הפראית, אשר הכיר בכוח זה
את חיזוק ממלכתו האימתנית. אם כן, אויב מסוג א', מלחמה מסוג א', אב טיפוס ראשון של מלחמות, של מאבקים בינינו לבין אויבינו, זה מלחמה על הנפש. האויב מאז היום נלחם על הנפש. הוא נלחם, האם הוא יצליח להחריד אותנו, או יהיה לנו חוסן נפשי נגדו. זאת המלחמה, פה צריך למקד את הכוח. החוסן הנפשי. ערן ראשי תיבות, עזרה ראשונה נפשית. באמת. יש גוף כזה בארץ. ידיו לא ריקות מעבודה בשבוע הזה. ברצינות. עכשיו ברצינות. אנחנו צריכים להיות חסיני נפש. מול אויב שרוצה למוטט את הנפש, התשובה היא חוסן נפשי. עד לכאן סוג ראשון. אם כן, המלחמה הסיכונית היא מלחמת הנפש, שהאויב העזתי ממשיך אותה, חושף אותה. הלאה, האויב השני, הסוג השני, אף טיפוס שני, אוג מלך הבשן. זה פשוט. מה התכונה של אוג? זה כבר כתוב בתורה. אוג היה אדם גדול. גדול הרוחב, גדול הגובה, גדול בעובי, גדול. נכון? הגבוה, השמן וכו'. מה מבטא הגודל הכמותי? חוזק גופני. ברמה של עמים, עם חזק. ברמה של צבא, צבא חזק. צבא טכנולוגי, הרבה חיילים, טכנולוגיה חדישה, פצצת גרעין, פצצת אטום. סוג שני של אויב, שהוא מאיים קיומית, הוא כבר איום אמיתי, הוא איום על חס ושלום עצם החיים שלנו, כעם, כמדינה. זה אולי היום האויב מאיראן, שהוא באמת מאיים על עצם החיים. כמובן, הקדוש ברוך הוא לא יזנח את עמו, נצח ישראל לא ישקר, עם ישראל חי, זה ברור, אבל ברמה התיאורטית כרגע, יש סוג שני של אויב, שהוא אויב גופני שרוצה להרוס את הגוף שלנו. אני קורא רגע את השורה הזאת. המידה השנייה של הגבורה, היא הגבורה הגופנית הענקית, שבה נצטיין אוג מלך הבשן, הענק הגדול. מול אויב שרוצה למוטט את הגוף, מה צריך להעמיד נגדו? גוף! יותר משלו. צבא יותר חזק, יותר טכנולוגי, יותר מודיעין, יותר שבק, יותר כור גרעיני בדימונה. פשוט. פה אנחנו כאזרחים, אין לנו אחריות על זה. אבל ודאי שמול גוף אוגי, צריך להעמיד גוף אוגי בריבוע. וברוך השם, בימים האחרונים, כדאי לראות קצת תמונות שמעלים, שצהל מעלה לכל מיני אתרים באינטרנט, כדאי לראות איך פחדנים וטרוריסטים, רבי מרצחים, יוצאים 10 שניות מכן הצרעות שלהם מהמחילות, פק, פצצה, נגמר. איזה צבא, איזה מודיעין, איזה דיוק. מדהים. ראיתם כמה דברים כאלה? כדאי, כדאי לראות. לדעת איזה צבא יש לנו. בסייעתא דשמיא, ברוך השם. באמת. אני לא מצליח להבין איך מספיקים לעלות מטוס, לשלוח טיל, לקבל מודיעין על כל זה, תוך 10 שניות. זה לא יאומן. לא יאומן. ברוך השם. זה סוג שני של מלחמה, של מאבק, גבורת הגוף. מול אויב שרוצה למוטט לנו חס ושלום את הגוף הלאומי שלנו, את המדינה, חס ושלום להשמיד, להרוג ולאבד מדינת ישראל, אנחנו נעמיד גוף יותר חזק ממנו. ב' ג' והמידה השלישית לכל ממלכות כנען. והמידה השלישית היא המידה של הגבורה הבא מכוח הקיבוצי. מה זה כוח הקיבוצי? בואו ניתן דוגמה פשוטה מהקשר אחר לגמרי, להבדיל אלף אלפי הבדלות, רק כדי להסביר את זה. נגיד שכל אחד מאיתנו נמצא כרגע בדיון עם עוד נגיד 20 אנשים בנושא חשוב. בסוף הדיון צריך לעשות הצבעה ולהכריע. ונגיד שכל אחד מאיתנו הוא מספר 20 לדבר בדיון. הוא האחרון לדבר בדיון הזה. ונגיד שה-19 הראשונים שמדברים אומרים כולם ביחס לאותו נושא. א', המסקנה 1. עכשיו מגיע תורו בתור מספר 20 לדבר. והוא חושב בדיוק הפוך. הוא חושב ב', מסקנה 2. האם יהיה לו קל לדבר מול ה-19 הראשונים? לא. הרי ההלכה מפורשת, משנה, הגמרא, נכון? אין מתחילים בסנהדרין, אלא מן הקטן. כי ברגע שהגדול ידבר לקטן, אין אומץ לדבר. כלומר, יש ממד כזה של גבורה,
יש ממד כזה של איום, שנקרא לו כרגע בשפה שטחית, לחץ קבוצתי, לחץ חברתי. זאת אומרת, יש איזשהו ממד מאיים מאוד, כשקבוצה מתמרכזת, מתמקדת נגדך, ואתה כביכול עומד במטרה, במיקוד של הקבוצה. זה נקרא לכל ממלכות כנען. יש סוג שלישי של מלחמות, שאומות העולם מתקבצות ומתאחדות נגדנו. קוראים לזה היום אום, שמו, לחץ בינלאומי, הפסקת האש קוראים לזה. איך? חד צדדי, כן. הפסקה, פסיק, אש. כן. שקט, יורים. כן. אם כן, מול אויב, שהוא קבוצה, שהכוח הקיבוצי מאיים עלינו, לחץ בינלאומי וכדומה, זה הדרך, אנחנו צריכים להעמיד קבוצה, צריכים להופיע אחדות, אין ימין, אין שמאל, אין בחירות, אין דתיים, אין חילונים. כולנו ביחד. חבילה אחת, משוואה אחת. לכן אומר הרב, המלחמה השלישית, העמידה השלישית היא העמידה של הגבורה הבאה מכוח הקיבוצי, של מול קבוצה שמתארגנת נגדנו כעמים, כל ממלכות כנען, 31 מלכים, אנחנו צריכים להיות מאוחדים, והכוח שלנו, האחדות שלנו, הקבוצתיות שלנו היא פי אלף יותר חזקה מכל קבוצה שתהיה אצל אומות העולם. כמו שחזל אמרו, דורו של אחיו היוצא למלחמה ומנצח, אף על פי שאחיו היה מלך רשע לפי פשט הפסוקים. איך ניצחנו? כי היינו מאוחדים. זהו. לכן, שלושה סוגי גבורה, שלושה סוגי מלחמה, שלושה בתי אב, שלושה אבות טיפוס, סיכוניות, אוגיות, כל מלכות כנען. כמובן, הקדוש ברוך הוא לא מחלק לנו את העבודה, אלא שלושת סוגי המאבקים האלה הרבה פעמים באים ביחד. כמו היום, יש לנו את האויב שנלחם מולנו בנפש, האויב מעזה. יש לנו את האויב שנלחם כלפינו בגוף, האויב מאיראן. ויש אויב שנלחם כלפינו בקבוצה. קוראים לזה היום לחץ בינלאומי, והנה הלחץ הזה כרגע, במרכאות, הצליח. הוא כנראה לא יצליח, כי אנחנו יודעים אם יש לנו עסק. ואנחנו צריכים לעמוד מול שלושת המאבקים האלה, להעמיד חוסן נפשי, צהל חזק, אחדות ישראל. לא כסיסמאות, על אמת. אומר הרב, והנה בהנחלת ארץ ישראל לישראל, זה הפסוק הבא, ונתן ארצם נחלה. נסכון מלחמו על הגמי שם כל מחוז נען, פסוק י' ב' ונתן ארצם נחלה. זאת אומרת, והנה בהנחלת ארץ ישראל לישראל, עשה השם נפלאות, במה שרבה רדיעה, שלטון, במה שרבה לפניהם את כל סדרי הגבורות הללו, ולא עמד בפניהם א', סיכון מלך האמורים, כל גבורת פרעותו המדברית, השכית והרותית, הרוצה למוצאת אותנו נפשית, ב', ולא הילה לאוג הענק הנפלא, אשר נותם יתר רפאים, כל גבורתו הגופנית הנוראית, הרוצה למוצאת לנו את הגוף, ג', ולכל המלכות כנען, לא הילה להם כל גבורתם הקיבוצית, אשר נזו יחד נגד התפסים לכם בישראל, כי הם חשבו שהם יוכלו לאיים עלינו בלחץ הקבוצתי שלהם. אומר הרב, וזה לנו לימוד לדורות. דוד המלך הוא לא עיתונאי שמספר לנו מול מי נלחמנו. פה באמת אפשר לפתוח עיתון ישראל היום לפני 2000 שנה, 3000 שנה, ולראות מה כתוב. לא צריך שזה ספר תהילי. אלא דוד המלך בא ללמד אותנו כלל. נבואה צריכה לדורות. תדע לך. לאורך כל ההיסטוריה היו מלחמות סיכוניות, היו מלחמות אוגיות, היו מלחמות לכל המלכות כנען. ובשלושת המלחמות האלה אנחנו ננצח. כמו שניצחנו אז הפעם הראשונה. אין לי בעל. לא מבחינת הנפש, לא מבחינת הגוף, לא מבחינת הקבוצה. אומר הרב, וזה לנו לימוד לדורות. ומי פה כאנשי סדרות יכולים ללמד אותנו את הלימוד הזה, מה זה חוסן נפשי? נראה לי שאני פה יותר מכל היושבים פה כרגע. אומנם לא זכיתי לגור בסדרות, אבל נמצא כמעט כל שבוע, פחות או יותר. נכון? אני קצת יותר מכם נראה לי. נראה לי. זקני היושבים פה, איזה שיעור הם? היי, מה? היי, טוב, אני מכפיל אותך כבר נראה לי. נראה לי. הישיבה הזאת היא ההוכחה, ותושבי שדרות הם ההוכחה. אני זוכר עוד את הצריף, מישהו פה זוכר את הצריף? שהיה פה, כאן, באמצע. את הקרוונים למטה. וברוך השם, פילי פלאות.
לא יאומן. והעיר שדרות בכלל גדלה ונבנית ומתפתחת, לא יאומן. באמת לא יאומן כי סופר. איזה חוסן נפשי וכי האויב מאז הינצח. הרי אמרתי פעם לרב פנדל, על כל טיל פה אתה בונה עוד פנימיה. יש כסף לעוד פנימיה. לא יאומן, באמת, ברוך השם, שרק נדע בדברים טובים. אומר הרב, וזה לנו לימוד לדורות, שעשת השם ודבר קודשו לעולם יעמוד. ולא יועילו כל גבורות פראיות נפשיות, ולא גבורות חומריות ענקיות, ולא סוד גויים וממלכות, לא סיחון, לא אוג, לא כל ממלכות כנען. אשר יבזדו יחד על השם כמו שהיה מאז, לסיחון מלך האמורי, ולאוג מלך הבשן, ולכל ממלכות כנען. אם כן, המלחמה מתלבשת בשלושה לבושים, נפשי, גופני, קיבוצי, ואנחנו צריכים להעמיד חוסן, נפשי, גופני, קיבוצי. ואנחנו מעמידים חוסן כזה, ואתם ההוכחה. נחזור לפסוק הראשון, שהיכה גויים רבים, והרג מלכים עצום. אם הפסוק הבא, פסוק י' א', מחולק לשלושה חלקים, סיכון או כל מחות כנען, הפסוק הזה מחולק לשניים. א', שהיכה גויים רבים, ב', והרג מלכים עצום. כבר בפסוק אנחנו מדייקים שהחלק הראשון מדבר על גויים רבים. גויים רבים, גויים הכוונה, נראה עוד מעט על פי הסבר של הרב, וזה גם הפשט, המון אנשים, הרבה מאוד אנשים, בין אם גויים זה אוסף של עמים, בין אם גויים זה אוסף של אנשים באותו עם, זה לא משנה. החצי השני מדבר על מלכים עצומים, על המנהיגות של אותם גויים או אותו עם. עכשיו שימו לב, שפרו ראה אותנו במצרים, הנה עם בני ישראל, רב ועצום ממנו. מדייקים המפרשים, יש הבדל בין רב לבין עצום. רב, מלשון ריבוי, כמותי. עצום, מלשון עוצמה, עצמיות. העצמות בגוף האדם, הם באופן יחסי, העצמיות של הגוף ביחס לבשר, הבשר נתקר, אבל השלד, העצמות, השלד, מחזיק מעמד באופן יחסי. קל וחומר עצמיות הנפש, עצמיות הנשמה וכו'. אם כן, יש מי שהוא הרבה ויש מי שהוא עצום. הגויים הם רבים, והמלאכים הם עצומים. איך צריך להגיב לגויים הרבים? בהכאה, שעיקה גויים רבים. מה ההכאה פותרת? איך היא פותרת? תכף נראה. מה צריך לעשות למלאכים העצומים? למנהיגות? הריגה. קוראים לזה סיכוי ממוקד. מראשון הטרוריסטים, שברוך השם חוסל לפני שבוע, עד האחרון שבהם, זה לא משנה. בין צבאי, בין פוליטי, זה לא משנה. כל מי שהוא שותף לטרור, באופן ישיר, באופן עקיף, זה לא משנה. אומר הרב, בואו נקרא, שהיכה גויים רבים והרג מלכים עצומים. עכשיו הרב מעלה אותנו עוד קומה. כשהרוח החשוך והשורש הפורש של הזדון, הטומאה והרשעות, מתכנס אל תוך הלב של המונים גדולים, כשיש הרבה מאוד אנשים, בין אם הם שייכים לאותו עם, בין אם שייכים לקבוצת עמים, זה לא משנה, שיש במוח שלהם, בלב שלהם, התכנסות, התרכזות, של טומאה, של רשעות, אני מתאבים את זה רגע למילים קצת יותר אקטואליות, יש להם ריכוז בלב ובמוח, של שנאת ישראל, שנאת אלוקי ישראל, וכו'. אז המציאות הזאת, התרכיז של הרשעות והטומאה הזו, זה לא איזה עניין ביטחוני. היום אנשים חושבים שהמלחמה מול האויב בעזה או אויבים אחרים, זה מלחמה על הביטחון. להחזיר את הביטחון האישי, צבא הגנה לישראל, אנחנו מגנים על הביטחון. נכון שאנחנו צריכים להגן על הביטחון, אבל יש כאן דבר הרבה יותר חמור מזה. ניקח אולי דוגמה. אם אני רוצה למלות כוס, אני צריך לשים אותה, להניח אותה בכיור מתחת לברז, לפתוח את הברז, ואז המים ייכנסו לתוך הכוס. אבל אם אני שמתי מכסה על הכוס, אז הברז פתוח, המים זורמים, אבל הכוס נשארת ריקה. הכוס לא מתמלאת מים, כי המכסה מסתיר. והנמשל, הקדוש ברוך הוא הברז שלא תמיד פתוח, הוא רוצה להשפיע שפע על העולם. הכלי, הכוס, זה העולם הזה. אבל לפעמים יש על העולם הזה מכסה, שלא מאפשר את הופעת המים בכוס, את הופעת השפע בכלי. מה זה המכסה הזה? המכסה הזה, זה אותם מחשבות, אותם רעיונות, אותם הרגשות של טומאה, של רשעות, שככל שהיא נמצאת אצל יותר אנשים, המחיצה, הרב יקרא לזה עוד מתקיר של ברזל שהיא יוצרת, הוא יותר חמור,
ניקח דוגמה פשוטה, נגיד שמיליון אנשים בעזה, שנקרא להם בתמימותנו, הבלתי תמימה, נקרא להם בלתי מעורבים, כמו שקוראים להם היום. נגיד, לשיטתך, נגיד, מיליון אנשים שרוצים סך הכל לפרנס משפחה, זה הכל. אבל הם, בלב, במוח, שונאים את ישראל, שונאים את אלוקי ישראל. יש שם ריכוז של תומת, ריכוז של רשעות. עכשיו רק כמשל, נגיד שמדובר על מיליון אנשים, הם נותנים עכשיו יד ליד, להבדיל אלף אלפי הבדלות, עושים שרשרת אנושית יד ליד. והם עושים איזה שורה ארוכה כזאת, מיליון איש, נותנים יד אחד לשני, ויוצרים איזה קיר של ברזל, איזה חיץ, איזה מחיצה, שלא מאפשרת את ההופעה של השפע האלוהי דרכה. זה לא רק בעזה, זה כל אויבינו, שאויבי ישראל זה אויבי השם. קום על השם ויפוצו אויביך, ונוסו מסניך מפניך. מי זה אויביך? מי זה מסניך? אלה מסני ישראל, אויבי ישראל, אומר רש"י. לכן כשהרוח החשוך, השורש הפורה של הזדון, הטומאה והרשעות, מתכנס אל תוך הלב של המונים גדולים, זה לא רק שהם יראו קסם, גרד או פאג'ר וכדומה, זה הרבה יותר חמור מזה. הרי הוא מחולל נוראות להפסיק את החדירה של אור הקדושה האלוהי והאצילות של טהרת הנשמה האנושית, שהיא מביאה את העושר הנצחי שהוא יסוד תיקון העולם באמת, והם חוסמים את ההופעה הזו. וכל זמן שמספר גדול של אנשים, גויים רבים, ריבוי אמרנו זה כמותי, אם כן הרבה מאוד אנשים, וכל זמן שמספר גדול של אנשים אחוזי רוח הרועים, רוח העוול, השקר, הטומאה, הם מאוגדים, מחוברים, ביחד, בתור גוי בעל תרבות מיוחדת, שהיא בנויה על אותו היסוד של הזוהמה הרשתית נגד ישראל ונגד אלוקי ישראל, הרי הם נעשים קיר ברזל להפסיק את האורה העליונה, וממלא ולהחזיק על ידי זה את העולם במחשכים, כי לא מאפשרים את הופעת האור האלוקי בעולם. ובשביל כך, נו, אז מה עושים? בואו רגע נשאל שאלה. מה נותן כוח להמון? מהו הכוח של ההמון? התשובה בגוף השאלה. ההמון. מה שנותן כוח להמון זה שהוא ההמון. הביחד, ההגד שלו, זה שהוא מאוגד. אז מה עושים? איך אנחנו פותרים את הבעיה של הביחד הזה? פשוט. אם נחזור רגע למשל, נותנים יד ליד, אותו המון, אין שום בעיה. אנחנו נקה בין יד ליד, ניצור איזה חיץ בין הפרטים, נשבור את קיר הברזל הזה. תרגום מולקלוס. א', מה שצריכים לעשות לבלתי מעורבים בעזה לשיטה הזו, היות ומה שנותן להם כוח זה הביחד שלהם, זה האגד שלהם, זה השפות שלהם, זה ההמוניות שלהם, זה הריבוי שלהם, נתינת יד ליד, מה שצריך לעשות זה פשוט, להקות אותם באופן כזה, שא', תתחיל להיווצר בתוכם מחלוקת, האם משתלם להם מה שהם עושים, האם התועלת שווה את הנזק, האם הם מרוויחים, לטווח הקצר או לטווח הארוך או יותר מפסידים, איך עושים את זה? אז אני לא ממציא את הגלגל, א', יש הרבה פתרונות יצירתיים, ב', הפתרונות שכבר עלו לפני הרבה שנים, פשוט, מטילים עליהם סנקציות קשות, ברמה של הפסקת חשמל, גז, מים, דלק, נפט, חומרי גלם, תרופות וכו', ולתת להם להתבוסס במית של עצמם, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. ואז תתחיל מחלוקת פנימית בתוכם, אז אותו יד שנתנה יד לחבר, פתאום זה יגיד, רגע, לא משתלם, תראה מה אנחנו מפסידים, אנשים מתים מבתי חולים, אי אפשר תפחד, יש פרנסה. ואחים יגידו, רגע, כן משתלם, אנחנו מרוויחים. אנחנו צריכים לעורר בתוכם תסיסה בכל מיני צורות, זה רק אופן אחד. צריך לעורר בתוכם תסיסה כזאת שתביא ביניהם למחלוקת, שהכוח שנותן להם כוח ייפגע, והכוח שנותן להם כוח זה השותפות, זה הביחד, זה ההגד. ואת זה צריך להקות. ואז נרוויח שני דברים. א', שבאמת הם לא יהיו ביחד ויאבדו את מרכז הכוח שלהם. ב', שהתוצאה הרוחנית שזה תהיה, שהאור האלוקי יוכל להיכנס לעולם. יש מאיפה לחדור. זה מה שצריך לעשות, כפשוטו, בלי דרשות יותר מדי. אומר הרב, ובשביל כך יד השם יוצר האורים, לכן הרב קורא כאן לקדוש ברוך הוא, יוצר האור, הם רוצים להחשיך את העולם, הם שמו מחיצת ברזל. קיר ברזל, אנחנו צריכים לגלות את האור האלוקי שרוצה להופיע. ובשביל כך יד השם יוצר האורים מנטויה,
להכות את הגויים הרבים, אף על פי שבעקבות ההכה הזאת, אף על פי שאין אלה ההמונים כולם קלים ונאבדים. נכון, הם ממשיכים לחיות, ורבים מהם ממשיכים את חייהם גם אחרי שהוקו הגויים בתור כוח מאוגד. אבל ברגע שהיכנו את האגד שלהם, את הבת שלהם, את מקור הכוח שלהם, אבל כבר נחלשה על ידי ההכה הזו, אותה חציצה היאבה של הרוח המלא רשע, ממילא הם נחלשים, ממילא האור האלוקי יכול להופיע בעולם, ממילא התמונה פה משתנה. אבל כבר נחלשה על ידי ההכה הזו, אותה חציצה היאבה של הרוח המלא רשע, ביותו נשען על אגד חזק של גויים רבים. עד לכאן מה צריך לעשות עם ההמון, קוראים לזה אזרחים, אוכלוסייה וכו'. אבל מה צריך לעשות למנהיגות, למלכים, שלהם יש עצמיות, שהרב תכף יגדיר אותם בחמישה ביטויים נוראים, כבירי כוח הרשע, עמודי הטומאה, עוצרי מחשקים, מפיצי הזדון, מחזיקי העוול, איזה ביטויים. מה צריך לעשות עם אותם אלה שתמצית הרשע נמצאת בתוכם? אומר הרב, אמנם המלכים, אלה האישים היחידים, כבירי כוח הרשע, עמודי הטומאה, עוצרי המחשקים, מפיצי הזדון ומחזיקי העוול, הם באישיותם הפרטית הגאיונה, הם באישיות הפרטית הגאוותנית שלהם. ולצלם הרב רואים את זה במציאות, שגם אנשים כאלה שהיו בכלא הישראלי ואחרי זה השתחררו וחתמו על איזה טופס ואחזרו לטרור, הם חוזרים לשם, כי משם הם באים ולשם הם הולכים, כי זה הם תמצית הרשע, תמצית הטומאה. הם באישיותם הפרטית הגאיונה יכולים הם להשיב את גלגל העולם האחורנית, למרות שהכנו את האזרחים, את הגויים הרבים, אבל את המלאכים צריך לחסל. קוראים לזה סיכול ממוקד. לצבא, לשבק וכו'. יש את הרשימות, לא רוצה להגיד המדויקות, אני לא יודע, אבל ודאי שיש רשימות מאוד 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 קרובות למציאות. החל מרב המרצחים שחוסל ברוך השם השבוע, וכלה עד אחרון הטרוריסטים. ופשוט סיכול ממוקד, להרוג ולהרוג, אין הפסקת אש, להרוג את כולם, עד האחרון שבהם, בני מוות, הריגה, זהו, כי אם לא נהרוג, הנחש שרים כבת הראש. לכן אותם, אני מדלג טיפה, להם אין תקנה אלא הריגה, מחיית השם ועיבוד מן העולם. אם כן שימו לב, שעיקה גויים רבים והרג מלכים עצומים, בתוך שלושת המהלכים של סיחון מלך האמורי, עוג מלך הבשן, כל מלכות נען, התוצאה, נתן ארצם נחלה, נחלה ישראל. עד לכאן אנחנו יותר עסוקים בלבושים, זאת אומרת שלושה סוגי מלחמה, מלחמה משולשת, ושני סוגי תגובה לאלה שנלחמים, הכאה והריגה, ההמון והמנהיגות שלו. עכשיו אנחנו רוצים להגיע קצת יותר פנימה לשורש. מה שורש המאבק בין ישראל לעמים? בין היהדות לנצרות והאסלאם? בין עם ישראל, ארץ ישראל, מדינת ישראל, לאמריקה, אירופה והערבים בעולם? מה שורש הוויכוח? שהתמצית של כל אומות העולם נקראת עמלק. ראשית רואים עמלק. היום היה היורצייט של הרב חרל"פ, זן כסלו, נכון? היום. איך אפשר לא להגיד משהו בשם הרב חרל"פ, בטח בהקשרים האלה? אומר הרב חרל"פ, תראו מופלא ביותר, שש, שורש ההתקוממות של האומות על ישראל. עד לכאן דיברנו על הלבושים, על הביטויים, על צורת ההופעה ועל התגובה שלנו כלפיה. אבל מה השורש? מה היסוד? שורש ההתקוממות של האומות על ישראל הוא שקובלים על ישראל על מה שאומרים לעבוד את השם בדרך החיים. והאומות מתפארים לומר שעיקר העבודה הוא לדלג על חיי העולם הזה ולמות למען שמו. שורש המאבק בין עם ישראל לאומות זה האם אפשר לקדש את החיים ואתם הדבקים מהשם אלוהיכם. חיים כולכם היום, האם הקדוש ברוך הוא, האם האלוקות, האם הקדושה והעולם הזה, המציאות החומרית, זה שני דברים שהם אויבים אחד לשני? או הפוך בדיוק, הקדוש ברוך הוא ברא העולם כדי לגלות את הקדושה בתוך המציאות, ולא רק ברמת חיי הפרט, ברמת חיי עם. עם קדוש, כמו שאנחנו רואים כל הזמן, פוליטיקה קדושה, צבא קדוש, כלכלה קדושה, תעשייה קדושה וכו'. זה שורש הוויכוח, אומות העולם אומרות, אין אפשרות לגלות אלוקות במציאות. ולכן אמרה הנצרות למשל, אתה רוצה להיות קרוב אל אלוהים, אין שום בעיה, ת,
תוותר על שני הכוחות שמפרים לך להתקרב לאלוהים. א', יצר המין, ב', חברה. לכן תהיה מסורס, ב', לך למנזר. זהו. אמר האסלאם, אתה רוצה להתקרב לאלוהים? אין שום בעיה. תהפוך את עצמך לשהיד, לך למלחמה, תהיה פצצה, תהרוג כמה תהרוג קודם כל את עצמך, קדושת המוות, ב', תהרוג כמה שיותר אנשים שחושבים שיש ערך לקדושת החיים. פשוט. לא צריך להתפלפל על זה. ואיפה תחיה? אמר האסלאם. בגן עדן. מה תפגוש שם? את כל מהחלומות הזויים שלך. וכו'. זה שורש הוויכוח. עכשיו, מתי מתגלה בעיקר? אומר הרב חרל"פ, אני כבר קורא את זה בפנים. אם עמלק הוא תמצית אומות העולם, אז ברור ששלוש פעמים לקראת הכניסה לארץ ישראל, שהכניסה הזאת לארץ ישראל מבטאת את המפגש, הנה עם ישראל הולך להיפגש עם החיים, עם האדמה, עם הארץ, עם המדינה, עם הצבא, עם החקלאות, עם הפוליטיקה, עם הכלכלה, עם התעשייה, עם הכל, כשהם מזהים במודע ובתת מודע שלהם, שאנחנו הולכים לגלות קדושת החיים ברמת עם ולא רק ברמת פרט, מיד המלך מתעורר. פעם ראשונה ביציאה ממצרים, טרום בית ראשון, אשר ככה בדרך, קופץ המלך. פעם שנייה, לפני בית שני, קופץ המן, הוא המלך. פעם שלישי, בדרך לבית שלישי, פעם שלישית, קופצים המלך, קופץ המלך, שאומרת עליו הגמרא, זו גרממיה, יש גרסה גרמניה של אדום. תמיד כשהמלך מזהה, במודע ובתת מודע שלו, שעם ישראל הולך לגלות את קדושת החיים, והולך להוכיח שבאמת הערך האמיתי הוא קדושת החיים ולא קדושת המוות, תמיד הוא ינסה להרוג אותנו, להפריע לנו, להוכיח לשיטתו חס ושלום, שהיא צודקת, המוות ינצח, לא החיים. לכן אומר הרב חרל"פ, וזהו הרז, זה הסוד, שבכל פעם שישראל מתעוררים לתחייה, ובייחוד כאשר שווים אל אדמתו לנטוע כרמים ולבנות את הארץ כעם, כחברה, מתגעשים, רפאים ומתעוללים לעכב בעד תחייתם של ישראל. כי זה שורש הוויכוח, זה הסוד, קדושת החיים, קדושת המוות. שכן זה יסוד כל הקטגוריה שלהם על ישראל, אומר הרב חרל"פ, אבל הרי בסנחריב ובלבל את האומות. אז באיזה לבוש התלבש המלך בדורות האלה? ובפרט בארץ ישראל, אומר הרב חרל"פ, ובעיקר תהיה זו טענתם של בני ישמעאל באחרית הימים. הישמעאלים, הם, אם אפשר לומר, ייקחו על עצמם את התפקיד המלכי הזה. וזה יהיה דווקא בארץ. העשבים ינסו לעשות את זה לפני שנגיע לארץ, שואת אירופה. הישמעאלים ינסו לעשות את זה כשכבר נהיה בארץ. ובעיקר תהיה זו טענתם של בני ישמעאל באחרית הימים, כאשר יתגלה הקץ המגולה, של ואתם הרי ישראל, אנפיכם תהנו ופיכם תישאו לעמי ישראל כי קרבו לבוא. אומר הרב חרל"פ, מדהים. הרב חרל"פ מזכיר עכשיו מדרש שנכתב לפני 1800 שנה. רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, שכתב את המדרש פרקי דרבי אליעזר. שואל רבי אליעזר בן הורקנוס לפני 1800 שנה, כבר נקרא את זה, למה ישמעאל נקרא ישמעאל? הרי לכאורה, אם ישמעאל נקרא ישמעאל כי השם שמע לתפילת הגר לפני שהבן שלה מת במדבר, אז הוא היה צריך להיקרא שמע אל, שמע בלשון עבר. הגר אומרת שמע אל עוני, האל שמע את העוני שלי, את הצעקה שלי, את הזעקה שלי. אז למה הוא נקרא ישמע בלשון עתיד ולא שמע בלשון עבר? מה זה ישמע אל? אומר המדרש, מביא הרב חרל"פ, ומתוך זה יסבלו בני ישראל צרות רבות עד מאוד מבני ישמעאל. ועל זה אמרו בפרקי דרבי אליעזר, למה נקרא שמו ישמעאל? מפני שעתיד, חסרה כאן מילה, מפני שעתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע בקול צעקת העם, מפני הצרות שיעשו להם בני ישמעאל בארץ באחרית הימים, שנאמר ישמעאל ויענם. זאת אומרת, הישמעאלים בארץ יעשו לנו כל כך הרבה צרות, שאנחנו נזעק לריבונו של עולם, בכל מיני צורות של זעקה, והקדוש ברוך הוא ישמע אל עוניינו, האל ישמע את צעקתנו היום. לא שמע השם את צעקותיה של הגר, היום השם שומע את צעקותינו, ישמע אל ויענה. הקדוש ברוך הוא שומע את הצעקות שלנו על תוקף הצרות שהם יעשו לנו. אם כן, התכונה הזאת שנקראת המלך תתלבש בצורה ישמעאלית בתקופה שלנו, כששורש המאבק קדושת המוות וקדושת החיים. איך זה יופיע? שלושה מסלולים. מלחמת הנפש, מלחמת הגוף, מלחמת הקבוצה.
עוד פסקה אחרונה ברב חרל"פ לעילוי נשמתו. סיום אומר רב חרל"פ, מקור שבע, ממש לא יאומן. בכל תקופה ותקופה, ישנה נקודה מיוחדת שדרך הנקודה ההיא מאיר כל הטוב, ומתוכם מתנוצצים כל קיומי התורה והמצוות שבתקופה ההיא. תסתכלו רגע לפה. הקדוש ברוך הוא ברא עולם, רוצה להשפיע שפע. נגיד שהקדוש ברוך הוא במחאות, ופה העולם. אומר רב חרל"פ, כמקובל גדול, בכל תקופה היסטורית, כל פרק זמן היסטורי מסוים, יש איזה נקודה, איזה ערך, איזה נושא, איזה עניין, שדרכו מופיעה כל הקדושה בעולם. כל התורה, כל הטוב, כל המצוות, הכל. שבת, טהרת המשפחה, כשרות המטבח, הכל מופיע דרך זה. נצא רגע ציור, אם נגיד פה הקדוש ברוך הוא אין סוף אלוקי, ופה העולם שלנו, כל תקופה יש איזה משפך, איזה נקודה, כאן נקודה, שממנה הכל נשפך. אז יש תקופה היסטורית שנקודה היא פה, נשפך ככה, יש נקודה פה, נשפך ככה, וכולי זה הדרך. ומה בעצם המאבק בין ישראל ומות העולם? האם להשאיר את הנקודה הזאת פתוחה, או לסתום אותה? הם מדברים על קדושת המוות, רוצים לסתום, אין קדושה בחיים. אנחנו מדברים על קדושת החיים, רוצים להשאיר פתוח. כל ההתנגשות שלנו איתם, להשאיר את הנקודה הזאת פתוחה, כשהם רוצים לסתום אותה. איך הם יסתמו אותה? או שהם ילחמו על הנקודה הזאת, או שישכנעו אותנו, שהנקודה הזאת היא לא מספיק חשובה. או כל מיני דרכים אחרות. יש להם כל מיני צורות איך לסתום את הנקודה. אומר הרב חרל"פ, עוד פעם, בכל תקופה ותקופה ישנה נקודה מיוחדת, שדרך הנקודה היא מאיר כל הטוב. ומתוכה מתנוצצים כל קיומי התורה והמצוות שבתקופה ההיא. דרך אגב, אם אנחנו תרום בחירות, אז א' ב' של מצא בבחירות, זה מאיזה נקודה אתה ניגש לבחירות. אם הנקודה שהיא המרכז זה שבת, אז תגיד שבס. אם הנקודה זה תלמוד התורה, תגיד תלמוד התורה. אם זה עולם הישיבות, תגיד עולם הישיבות. אם זה כניסות בתים דרשות, אם תארת המשפחה, תגיד מקוואות. מה הנקודה? זה מאוד חשוב לדעת את הנקודה. עכשיו תגידו רגע, אנחנו לא מקובלים. אז איך נדע? הרב חרל"פ מקובל, יכול להגיד. אבל אני לא מקובל, איך אני יודע? אומר הרב חרל"פ פשוט. נו, איך אני יודע? איך אנחנו יכולים לדעת מה הנקודה שדרכה מופיע הכל? מה? נראה על מה האויב נאבק. אני אומר בשפה הכי שטחית של עיתון שאני יכול להגיד. האם ממשלות נפלו על שבת? האם האויב נלחם על שבת? הוא רוצה שלא נשמור שבת? לא. האם הוא נלחם על ישיבות? לא. על בית הכנסיות? לא. על כשרות המטבח? לא. על מה הוא נלחם? ארץ ישראל. קדושת החיים של האומה, כעם, בארץ, במדינה. על זה הוא נאבק. בואו נקרא. בכל תקופה ותקופה ישנה נקודה מיוחדת שדרך הנקודה ההיא מאיר כל הטוב ומתוכה מתנוצצים כל קיומי התורה והמצוות שבתקופה ההיא. שיודעים הם אומות העולם, שאם יעקבו בעד הפרחתה של הנקודה ההיא, כמו שאמרנו, בין אם הם יילחמו בנקודה ובין אם שכנעו אותנו שהיא לא חשובה וכו', ימנעו בזה כל השפעת האורה והקדושה שבאה דרך הצינור על הזה, וכל דור ודור, כל תקופה ותקופה, יש את הנקודה שלה, והרב חרל"פ דרך אגב מתייחס לכמה תקופות, הוא מתייחס לחנוכה וכו'. ובעקבתא דמשיחא, מה הנקודה בדורות שלנו? הנקודה העיקרית היא ארץ ישראל. אבל ארץ ישראל לאו דווקא במובן הגיאוגרפי של אדמה. ברור שצריך לבוא לידי ביטוי בהתיישבות באדמה, ברור, אבל זה לא מתחיל משם. זה בא מקדושת החיים שלנו כעם. איך עם שלם חוזר אחרי 2000 שנות בית קברות ומקים את מדינתו באדמתו? זאת, על זה הוויכוח. ובעקבות המשיחא הנקודה העיקרית היא ארץ ישראל. וממנה נובע הכל, קדושת החיים. ומבלעדי ההתאחזות בה אין שום השפעה של קדושה בעולם. זאת נקודת המשפך. זה הנושא. ואין פלא אם כל העמים רוצים לעכב בהטביעתם של ישראל בארץ הקודש והתקשרותם בה. עמלק, לפני שאנחנו מגיעים לפה, בחינת עשיו, וההתלבשות של עמלק פה בארץ, כשאחרי שאנחנו כבר פה, בחינת ישמעאל, כמו שראינו מקודם. וכל כובד ההתנגדות שלהם היא בעיקר על הנקודה הזאת. אז רבותיי, איפה התחלנו? התחלנו משלושת סוגי הלבושים שאומות העולם נלחמות בנו. מלחמה על הנפש, מלחמה על הגוף
מלחמה על הקבוצה, מלחמה על הנפש סיחון, עזה של היום, מלחמה על הגוף אוג, איראן של היום, מלחמה על הקבוצה, כל הנחות כנען, לחץ בינלאומי של היום. מה הפתרון מול שלושת אלה? חוסן נפשי, צהל חזק, אחדות, אנחנו ביחד. ב', איך עושים את זה? ברור? את הכוח של הציבור שלהם במחאות, לא רוצה כולם, אותו צריך להקות, כי זה מה שנותן להם כוח, ואז האור אלוקי יכול לחדור. את המלאכים, את המנהיגות, אותם צריך להרוג. מה שורש הוויכוח בעצם, אחרי כל הלבושים האלה? שורש הוויכוח, קדושת החיים וקדושת המוות. איך זה יבוא לידי ביטוי? ביחס לארץ ישראל. מאיפה הכל מתחיל? מזה שאחינו שיושבים בדרום הם אנחנו. אחינו בשרנו. אל נא תהי קמא. תודה רבה שעזרתם לי להרגיש. ונשתדל בעזרת השם להיות חזקים נפשית, להיות חזקים גופנית, להיות תמיד ביחד, לא להפסיק באמצע הדרך, להקות את מי שצריך להקות, להרוג את מי שצריך להרוג, ואולי הכי חשוב לדעת מאיפה הכל מתחיל. הכל מתחיל מקדושת החיים, הכל מתחיל בקשר לארץ ישראל. יישר כוח, ברוכים תהיו, שרות טובות, גאולה שלמה, בעזרת השם.